שלום עמנואל, אני שמח שאנחנו משוחחים. שלום יורם, בשבילי זאת חוויה להכיר אותך ואת המשנה החינוכית שלך. אני מלמד באשדוד במספר בתי ספר כמתנדב דרך ידיד לחינוך. אני עושה את זה כבר מעל עשור. שלושה ימים בשבוע בשלושה בתי ספר. יש לי למעלה מ-10 כיתות, מעל 100 תלמידים כל שנה, וזו אחת ההנאות הגדולות שלי. אני מלמד בעיקר מתמטיקה, כיתות ה' וו', מכין אותם הכנה יסודית לחטיבה, ואחת ההנאות שלי זה כשאני שומע, פוגש את התלמידים, אני רק בזכותך בחטיבה, במגמה הזאת שרציתי וכולי, זה סיפוק עצום. אני עושה מעבר לזה, אני מכין אותם לכל מיני תחרויות. יש תחרות ארצית של רוטרי הנועם הצעיר, אני מלמד אותם לנאום. יש תחרות אשדודית של הקורא הטוב, של קריאת ספרים והבנת הנקרא, אני מכין אותם. מכין אותם לאולימפיאדת מתמטיקה ולאלוף העברית, וכנראה עוד כמה דברים. למדנו עם התלמידים איך מדברים לקהל. אבל איך מדברים אל התלמידים? יש אמרה די נדושה לדבר איתם בגובה העיניים. אני לא אוהב את הביטוי הזה, כי מזה עלול להשתמע שבעצם צריך להוריד את רמת השיחה לגובה התלמיד. לכן כשאני מדבר עם התלמידים בגובה העיניים, אני עומד על קצות האצבעות. אני חיילי אסיס, אני מנהלת בית ספר רימונים, מנהלת גאה. אחת התוכניות המבורכות שלנו זה ידיד לחינוך עם יורם שובל, שהם עשו ומודה ליורם על הדרך, זה היה ממש מרשים ומעורר כבוד. אני חושבת שהערך שיורם מדגים של התרומה לקהילה, של הלחזור ולתת מעצמך ללא תמורה, אני מניחה שיש תמורה וזה התוצר וזה הסיפוק של הילדים, אני חושבת שזה הערך המאוד משמעותי שהוא בגדול של העניין. תודה, תודה ליורם, תודה לידיד לחינוך. אנחנו משוחחים חופשי, מדברים, משננים, הם יכולים לשאול, אני מעודד אותם לכתוב ולפתור ובהחלט לטעות. אנחנו גם לומדים מכל הטעויות. שיעורים שאנחנו קוראים מתמטיקה, תמיד יש כמה דקות לנושא חופשי שהם מבקשים. אתמול דיברנו איך עובדת כיפת ברזל, פעם אחרת ביקשו לדבר על מלחמות ישראל או על מהפכות, מפגינים גם ידע, גם התעניינות, וכך שזה שיעור חברה לכל דבר. יפה. כן, בואי רק תגידי מה את עושה, 7-5, 1-2, הלאה? האמונה נדרג בפה, 5, 22 פלוקי 5, ו... 4, כן, ו... 2, כן. אני אורית, אני מברדה, והייחוד בשיעורים של יורם, שאני מרגישה שבאמת אני חופשייה ואני יכולה לצלוף את התרגילים, ואפשר להתנסות בתרגילים חדשים ובנוספות חדשות, ושאני מרגישה שאני לומדת המון. אני יעל, אני מלווה וארבע, ואני אוהבת את השיעורים של יורם. זה נותן לי ביטחון לפתור תרגילים גם אם אני תורה. אני אוהבת אצל יורם את הייחודיות בשיעור שלו. יש לי המון ביטחון, יש לי אווירה טובה פה, וכיף ממש. אני מרגישה פה חופשית, אני לא מפחדת לטעות בתרגילים, ויש לי, אני מתחברת פה לחשבון. ואני נמצאת בפרויקט של יורם, והדבר שאני הכי אוהבת זה שאני מרגישה חופשייה לפתור תרגילים, ושהוא מלמד אותנו דברים שאנחנו רוצים, ושאני יכולה באמת לפתור תרגילים בלי להתבייש, ואם אני טועה, אז הכל בסדר. כי הוא לומד אותי הרבה דברים חדשים, מחוץ ממה שאני לומד בכיתה. הוא עוזר לנו להיות מוכנים לחטיבה. וכיף.